הוא קנה אותם בזול, הן היו מלאות בחול, הוא ניגע אותם בספיר כל שעתיים, האכיל אותן מרק, כשהגיעו הוא שתק, הוא לקח אותן לסרט כל יומיים. אבל יום אחד הוא קלע, עדיין מנונה, חיפש למגפיים בארון, ובמקום שהן היו רק 4 נשארו, שסיפרו לו את הכל בהיגיון. שנעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אף מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. נגדי נגדי גיטרה, נגדי נגדי גיטרה, לדרכו יצא יחף, מצונן וגם עייף, וכולו מודע לעומק הצרה. כששאל עובר ושב אם ראה את מגפיו, רק מתוך נימוס נשמיט את התשובה. ברוך טר בכפר בעיר במצב מאוד שביר, הדיפרסיה במוחו השתוללה. כשפנה חסר אונים למדור חיפוש קרובים, התרכז עליו בקיא בקבלה. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אף מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. והנה ליד חווה שם מילת המניעה, הוא גילה עקבות שלא נעשו מזמן, ופתאום בין השיחים הוא שמע שם לחשושים בזרועות, בחור אחר ראה אותן, לא ידעו מה לעשות, אם לצחוק או רק לבכות, מה שלא יהיה הוציא את המטפחת, את ההוא לצד לקח ושלף את האקדח שירה עליו כדור אחד בפחד. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אף מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. אז ההוא אמר סליחה, הוא קיבל את הסמיכה והלך הביתה בלי לעשות חוכמות, ומאז ועד היום גם בגשם גם בחון הן תפורות אצלו ישר לעצמות. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. ואם אתה לא מאמין תשאל את